טוב, בוא נראה איך אני מצליח להגיע. היא לאח שלו. הופ, איזה נינג'ה. נינג'ה גו. נינג'ה גו. שקט, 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 שקט. שקט, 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 שקט. שקט, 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 שקט. איך הוא לא ראה אותי? תאמין לי. נאפן היה. נאפן היה. טוב, איך אני... ממש פה יותר מדי. יש פה יותר מדי, בוא נתחיל איתו. מה היא עושה? בוא נעשה רעש. הופה. הופה. תביא רימון, דבר ראשון. יאללה, עכשיו צריך להגיע למעלה איכשהו. יכול להגיע למעלה? איוה. יאללה, סע! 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 היי וואליק, מה יש לנו פה? לא, בשיחים. הכל בסדר, הכל בסדר, אחי. הכל בסדר. הכל תחת שליטה, אל תדאג. יש לי את זה פה. מאמין שבקפיצה... בקפיצה אני יכול להוריד אותו. איפה הולך? יאללה, צא לדרך, צא. צא לדרך. בוא מותק, בוא. יש פה אחד למעלה. אולי אני אצליח מפה איכשהו להגיע? זה טעות. טעות חמורה. אין מצבה, תפס. אם הייתי יכול לטפס, היה טוב. בס. הוא למעלה בטוח הראה אותי. סמונה. הוא שמה, הנה הוא. בוא ניתן לו פצצה אולי?
עושה לי בלאגן עכשיו. הלגה, מה קורה? אתה בסדר? הופ הופ. הרגשה לא טובה יש לי. יש לי הרגשה לא טובה. ננסה אולי לטפס למעלה. קלט אותי. תביא רימון. נו, מה איתה? בוא נפגר, תראה, היא רצה אחוש שינינג. תחזור, תחזור לעמדה שלך, הכל בסדר. מה היו? לא, איזה באסה. איזה באסה. תצליח לקפוץ לשם, איזה נחס. הדודה שלו. איפה הוא? אני חייב להגיע לשם. הופה. מצוין. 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 הנה יש פה עוד אחד. יש לי טעו, אני יכול להעיף עליו רימון. בום. לא, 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 איזה טעות. מפגר אחי. איזה טעות. יאללה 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 חבר יאללה חבר יאללה חבר תעמוד. וואי, שם צלף למעלה, אחוז שני.
זהו. עוד למעלה. איפה הם? איזה סונה, איך הוא יודע איפה אני? מה נעשה? יאללה, נו. בום. הופה! מת. יופי. הכי בעייתי מת. תני לו, תני לו. שיר. תביא נשק טוב. וואו, דודה שלהם, בוא נה. זה היה לא נורמלי. הרגו אותי פה או לא? לא הרגו אותי. יפה. מה עכשיו? Yeah, it's worth a look. בוא נראה לנו. בוא למנהרה, נראה מה יש פה. בדוק לפה, לא? אין דרך אחרת. עלו לפה? לא הבנתי. מפה מה? Maybe there's a way through underwater? Bonner. Ine shama. Ine. Ine. טוב להקשיב לך. ישר שבור. אבל אפשר לקפוץ על זה. ואיפה יצאנו? אה, הנה. הנה. בוא נאשכרה. את כל העולם מביאה.
כלבה. בואנה, המשחק שעבר הייתה תותחית. מה זה? That's morbid. It's addressed to Richard Watt. Signed Adam Baldridge. They were both founders? Adam Baldridge. Adam Baldridge. Look, we can climb up there. Yeah, but it's too high, even for a boost. Then let's look around. נו באמת, מה זה המערבולת הזאת פה? Refreshing. מרענן, אה? מת על זה. עכשיו יהיה בשביל זה כל הטיפוס? השאלה איפה אני צריך לזרוק את זה. Come the papa. יאללה, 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 אתה מסוגל, אתה מסוגל אחי. אתה מסוגל. After you. Oh, how sweet. You want me to be your decoy? No. Being gentlemanly. תפסו אותה עכשיו. אל תתרחקי. אל תתרחקי. קפוץ, קפוץ. איזה קטע אחי. שמע, מה אני איתך? משחק לא צפוי בכלל, אבל יאללה, בואי. אני בסדר. לאן? בואו נלך לאן? בואו נעזר, נוקח אותך בחזרה. אולי מפה? אולי לפה אני צריך ללכת? מה הוא רוצה? איפה אני אלך? ומתחת יש איזה כניסה או משהו? יש שם הפתעה. תעלה, תעלה.
בוא נזה, בס הזה ככה להיות רטוב? שף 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 שפת, שמה שף שפת. Definitely had the motivation. I don't think it's them. Just find it odd that all these houses are underwater except for one. Tachas. Exactly. למה כל הבתים מתחת למים? זה הזוי זה? מטביעו פה את כל המקום. מה זה כל החרא הזה פה? What's this? פתקים. נקרא אחרי זה, שיהיה זמן. Jesus. Not all Lord of the Flies in here. No kidding. It's beautiful. איך אתה לא לוקח את זה? הופה. סבילונות שוברים. טוב, צריך להגיע לפה, מה אין מקשה אחר? תפוס, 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 תפוס. הופה, איזה תותחים. Hey, check it out. These cannons look like they were retrofitted. Yeah, improvised defenses. Guess they didn't expect they'd be fighting each other. Guess not. היה בטוח יהיה פה קרב יריות. Ooh, nice water feature. Time for another swim, I guess. The current's too strong. חזק. תעלה, ואימא שלך תעלה. I have to find another way to the other side. בואי, בואי, הזרם חזק, בואי. בוא נראה פה אולי משהו יש לעשות. אני קופץ, אני מת בטוח. אולי מהדלת אפשר לעלות? מהחלונות? חלונות אתה לא יכול לעלות, נו. מה אני אגיד לך, אחי? מפה אז יש איזה קטע. נו, דברי. Stronger than it looks. Ah, זה טעות. Hold up. I'll weigh it down for you. Great. איזה צוות. Okay. You're welcome. Thank you. מה איתך? I mean, it's okay. I'll choose to take that as a compliment. As well you should. מה עכשיו? אולי עכשיו אני צריך לקפוץ על זה. בואנה, זה טריקים, אחי. אתה תמצא דרך, באמת תמצא. כבד. Can't do this alone. Okay. הנה. תפיל את זה. Alright, stand clear. איך הם לא שומעים את כל הרעשים האלה, אני לא מבין. מה עכשיו? עכשיו צריך להרים את ה... Let's move this out of the way.
למה הם מושכים את זה כלפי מה? למה הם מושכים את זה כלפי מעלה, אבל פשוט תזיז את זה. Hey, look. Thomas II's sigil. So we're in his mansion. Second in command. Going up the pirate hierarchy. פה יהיה משהו. טאדאם! Good lord. הישיבה האחרונה. Looks like we found the party. Looks like we're a little late. Hey, Nate. Check it out. Sus. It's another sigil. Oh my god. Opa, hine kol ha'ele. What? It's them. Elena, these other pirate captains have founded Libertalia. What the hell happened here? Well, I'm no forensics expert, but I would say... הרילו אותם. Bad drinks? Apparently. So what was this? Some kind of wealthy pirate suicide cult? Yeah, not likely. Not these guys. On behalf of Lord Avery, I invite you to my manor at sundown tomorrow. The time has come to abandon our animosities and reunite under the banner of God and liberty. Signed, Thomas II. משהו חסר. What do you bet? Thomas II? Henry Avery. Looks like our hosts didn't stick around to clean up their mess. Well, that wasn't very gracious of them. Okay, so... So these guys sparked a full-scale revolt when they claimed the treasure for themselves. Now, they took care of the colonists, but then they had to deal with each other. And I'm guessing things got pretty messy. So, Avery and Two invite them up here to, what was it, Abandon our animosities. Abandon the animosities. Super combina, actually. Makes a grand toast. For God and liberty! Arg, ahoy, mateys, all that. And they all take a swig. Except these two. And just like that, all the treasure of Libertalia becomes the sole possession of two men. These are some of history's greatest pirates. And they all perished. In an instant, at this very table. It's incredible. Yeah. I'm sorry. עוד פעם אוכל תסביך. It's okay. So, since our missing hosts aren't here at Two's Manor, we should head over to Avery's. Yeah. Let's go. Yofi, yofi, yofi. Shtem nelmu, opa, yesh po ze mashu. כך, כך את זה, זה ישב ים כסף, כך. מה נהיה? There. For posterity. רשמת הכל? מוכן ללכת? יאללה, בוא. Hey, up here. Slowly. ניחוש. Be careful. Shma. I got it. I'll meet you up top. איך תפגשי אותי למעלה, איך?
איך הצלחת להגיע את? כל זה המדרגות. ראית מה זה? פשש. נייט, that shoreline truck is still there. Yeah, I see it. Keep your eyes peeled, huh? טוב, מה מפה עושים עכשיו? יש פה כניסה? We are officially inside Henry Avery's house. זה הבית של הנרי? זה הבית של הנרי? הנרי זה השודד ים, לא? Word of the day, ostentatious. So why didn't he kill Thomas too? Was he like his right-hand man? Yeah, that's exactly what he was. Look, Shoreline barricaded the front door. בדוק יהיה פה. בדוק יהיה פה משהו. Let's see where they went. Hello. בדוק יהיה פה משהו. Bingo. So, where are the shoreline guys? I know, right? עוד מעט תראה. I expected to see someone by now. You don't suppose they're pirate ghosts. Don't even joke about that. עוד מעט תראה את כולם, אל תדאגי. הנה, הם עלו למעלה. היי, כבר פה? More footprints. מוזר ביותר. מוזר ביותר מה שקורה פה. Elena, check it out. Footprints go through this door. בוא תפתח. סגור. Why bother barricading their path unless they found something? All right, help me push this open. Yeah. Ah, you. Whoa, whoa. טוב, חבר'ה, את זה נמשיך אחרי זה. הולך להיות פה משהו מסורבל, בוא נגיד ככה. אז נתראה.